כן, שרגה. הנה דג בסלור נוסף. הורדה ראשונה, לא גדול. נראה מה נגיע. מי ילך להביא את הרשת? יש לי פה חיית רשת, הרשת על הגב. לא יכולת לתגור את הלידי. אתה תצליח איך שהוא להגיע? לוקוס. טוב, קטן. שילך הביתה. אני מקווה שמצליח, ננסה. תעשה לו מצליח. שחור לוקוס דאור, שנתפס בסלור. היי, ירד למטה. שלום. שגה בדג שני. היום. דג שלישי להיום, הראשון היה של אודי, שלא צולה משום מה. טלפון של אודי עושה את זה. כן, כן. זה שמתלונן בסוף עושה את הכי הרבה פגיחה. לא, אני רואה את זה, אני רואה את זה, תלום הכי טוב. ים לא גדול, כי בטוח לפי המכה הראשונית שזה משהו גדול, ואז שחרר ועזר נתן שוב מכה. אה, זה לא לוקי, זה לא דאור. לא דאור, עכשיו זה השני, עוד עבר איך שהוא נקרא. איך די, אחד פשוט, עבר, וואלה, לא יודע. בסדר. תעצור, תצאים את עודי. שחור של עוד לוקוס, מקווה שיחיה. ראשית, הוא לא חיים על אמא שלו, מסכן. זה דרום גדול. זה, that's a keeper. לא, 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 לא. בטח שכן. רובי תפס דג, יפה. זה שילטנו, השכן שלנו, בבוקר. לא מפחדת מכלום הציפור הזאת. הכל בסדר. תקי פה עד שבוע דג ויוריד לך את המקל.